שנה טובה לכולם. דקה של סקירה, מניית אלקטרה, ממדד תל אביב 35, לא 95, 35. שימו לב, שימתי לכם כל החצים. יש פה קו מגמה יורד אמנם, אבל יש פה חצים למטה, שכל פעם שהם מגיעים לתמיכה, נכנסים קונים, וזה מה שעושים. סטוץ וגמרנו, לא חתונה קתולית, כבר אמרתי את זה למניות אחרות. גם מניית אלקטרה, שימו לב, שימו לב, שימו לב. יש פה קו מגמה יורד, ולכן היא נעצרה. אבל היה פה תמיכה יפה מאוד באזור ה-139, נכנסו פה קונים, והיא עשתה מהלך יפה מאוד באזור הזה, אזור של 8-9%, מה רע? 20-30 כן נכנסים ויוצאים, ויפה מאוד מניית אלקטרה, לא תופסים את כל ה-9%, אבל נכנסים, תופסים איזה 7%, ו7% זה יפה מאוד. שוב פעם, אני אראה לכם את כל הכניסות שהיו פה, יש פה הייתה עצירה, פה ראינו פה תמיכה יפה מאוד כפולה, נכנסה כניסה יפה מאוד, לאחר מכן עוד כניסה יפה מאוד, ראינו פה עצירה, עוד כניסה יפה מאוד פה, עוד עצירה פה בכניסה יפה מאוד פה, ירדה לתמיכה משמעותית פה, עוד כניסה יפה מאוד פה נעצרה קצת, ונתנה עכשיו 2 ימי מסחר יפים מאוד, לקראת הסוף במימוש, כי אנשים לא רוצים להישאר לחגים, אבל ככה סוחרים, אין מה לפחד, מדד תל אביב 35, מדד תל אביב 95, שם המניות החזקות, ושיהיה לכולם שנה טובה ומוצלחת.